אחד השאלות שמתעוררות אצל רבים, רבים מאיתנו, אם לא כולם. אדם אומר, ברוך השם, זכיתי לקבל נקודה, ניצוץ של אמת, אור של אמת. אני חוזר בתשובה, אני מתקרב לתורה, אני מתקרב לקדוש ברוך הוא, אני מתקרב לצדיקים האמיתיים. ואחרי גם הזמן, פתאום הוא מתחיל להרגיש כל כך הרבה מעברים, טלטולים בדרכים. בחודש ימים הוא היה במדרגת רבי שמעון בר יוחאי, ופתאום הוא רחום מחפר אבון, הוא רוצה לנסוע לתאילנד, הוא לא מבין מה עובר עליו. למה עובר עליי כל כך הרבה מהפכים? היסוד הראשון שצריך לדעת בזה, שזאת הדרך. הדרך היא שהקדוש ברוך הוא מעביר אותנו, עליות וירידות, הצלחות, כישלונות, היצר המתגבר, יש ימים שאנחנו כולנו בקדושה, ופתאום יוצאים מהקדושה ומטלטלים בין סוף דרכים. אומר רבנו, זה הדרך ממצרים לארץ ישראל. עם ישראל שיצא ממצרים עבר מבית מסעות, וכל המסעות, כמה ניסיונות, כמה קשיים, כמה התמודדויות עם ישראל עבר. כל זה, זה דרך ההנהגה שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו. שמעתי מהרב ברלנד שליטה לפני 22 שנה, שאמר יסוד גדול מאוד בדבר הזה. תדע לך, שאם אתה מחזיק מעמד ואתה ממשיך את הדרך, בין אם זה מאיר, בין אם זה חשור, בין אם אתה מצליח, בין אם אתה לא מצליח, אבל אתה ממשיך. מה זה ממשיך? ממשיך להיות יהודי, לא מתאבד. ממשיך להשתדל, לקיים את מה שאתה יכול, להתחזק, לגלות רצונות טובים, מחזיק בקשר עם הצדיק, כל מה שעבר עליך הופך להיות רק הצלחות וזכויות בסוף הדרך. מדוע? מכיוון שבאמת אם עלינו, ירדנו, הצלחנו ונכשלנו, זה לא תלוי בנו. זה ההנהגה שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו. מה שתלוי בנו זה העקשנות וההתמדה להמשיך בדרך. ואז כשאנחנו ממשיכים, מתברר למפרע שכל הזדונות מתהפכים להיות זכויות. וכל זה למה? כי הניסיון האמיתי והנקודת הבחירה שלנו זה להיות עקשן, להמשיך ברצונות, בהשתדלות, בדרך שלנו עם הקדוש ברוך הוא. ברגע שאנחנו ממשיכים בזה, אנחנו ממשיכים להשתדל ולעשות את כל המסירות נפש, גם הכישלונות והירידות והנפילות והצמצומים, הכל הופך להיות הצלחה אחת גדולה. כי נקודת הבחירה והעבודה של האדם בעולם הזה זה להיות עקשן, אני רוצה את הקדוש ברוך הוא ואני אעשה כל מה שביכולתי. ואם לא הצלחתי, אני קם על הרגליים וממשיך הלאה והכל מתהפך לטובה.